אנחנו פה רואים, אמבטיה שעברה צביעה בהתזה, בדיוק לפני שלושה חודשים, חודשיים או שלושה חודשים. ואני חזרתי 1,000 פעמים בכל הסרטונים שלי, אסור לצבוע בהתזה, ריבונו של עולם. נכנס מפה, יוצא מפה. הסברתי וחזרתי והסברתי וחזרתי. אסור לצבוע בהתזה כי זה מתקלף. צריך רק ברולר כי זה שכבות עבות ולא מתקלפות. התזה זה שכבה דקה, זה עם אוויר, וזה שכבה כל כך כמו נייר, זה מתקלף. אחרי 3 חודשים הכל מתקלף, רבותיי. רבותיי, אל תצבו את האמבטיה, תשאירו אותה במצב הקיים. תעשו לי טובה. אתם לא רוצים לצבוע, אל תצבו. כי אתם עושים יותר נזק. תשאירו במצב הקיים. אחר כך אתם קוראים לי ואני צריך להשחיז אותה ולהוציא את כל הקילופים שלכם. תסתכלו. תסתכלו מה קורה בהתזה. תסתכלו. תראו איזה שכבה דקה. זה התזה. כן, זה התזה. תראו. תראו איך זה מתקלף. תראו איך זה מתקלף. כמו נייר. זה נראה לכם הגיוני? בהתזה? אנשים עוד מתגאים בזה? רבותיי. הוכחה חיה. רבותיי, אם אתם מתכוונים לצבוע את האמבטיה שלכם ולעשות בהתזה, אל תעשו בהתזה. אל תצבו אותה בכלל. תשאירו אותה במצב הקיים הנוכחי שלה. לא לצבוע, להישאר עם הג'יפה אפילו. כי כשאתם צובעים בהתזה, אתם גורמים נזק חזק מאוד, שימו לב, זה הנזק. זה הנזק. זה הנזק. זה הנזק. כן, כן, ההתזה הזו עשתה חורים. כן, נתנה למים לעמוד. זה הנזק. תראו, זה הנזק. רבותיי, תראו. זה נהיה כמו נייר הצבע. לא שווה כלום. לא שווה גרוש. התזה זה דבר הכי גרוע בעולם. יותר גרוע מהמוות. לעשות רק ברולר. רק ברולר. תודה רבה. אני לא רוצה עוד להתקע במצבים כאלה. זה התזה? זה התזה? אתם משתכתפים על התזה שלכם? זה לא צבע, זה נייר.